חזק וברוך שפתיים ישק. ידידנו מזכה הרבים, הגאון רבי משולם כהן, השם ישמרו וחיהו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. טוב, היום יום הילולת הארי הקדוש, ואנחנו רוצים היום להתעסק בעניין ההפטרה של תשעה באב. למה אני מדבר על זה? מסתם אף אחד לא ידבר איתכם על זה. אז זה כמת מצווה, וראוי שאדם ילמד ויבין, יש פה דברי מוסר ויראת שמיים, השם יזכה אותנו. אז אנחנו קוראים בעזרת השם ביום תשעה באב בהפטרה של אסוף אסיפם, ככה גמרא לימדה אותנו במסכת מגילה בדף למד א' עמוד ב', ושם כתוב אסוף אסיפם נאום אדוני, אין ענבים בגפן ואין תאנים בתאנה ועלה נבל ואתן להם יעברום. על מה אנחנו יושבים יאספו ונבוא אל ערי המבצר ונדמה שם? כי אדוני אלוהינו אדימנו וישקנו מראש כי חטאנו לאדוני. קווה לשלום ואין טוב לעת מרפא והנה ועתה מידה נשמע נחרץ וסב מכל מצהלות הבירה ורעשה כל הארץ ויבואו ויוכלו ארץ ומלואה עיר ויושב בה. רבותיי, ההפטרה שלנו, הפטרה של יום תשעה באב, הפטרה של תוכחה. אבל אנחנו צריכים לדעת שיחד עם כל התוכחה אנחנו בעזרת השם נראה בשיעור גם דברי ותללי נחמה שיש לנו בתוך ההפטרה. כי דווקא במקומות של הנביאים שכתבו דברי תוכחה קשים, שמה נמצא בתוך ההסתרה של ההסתרה, שמה נמצא השם יתברך. ולכן גם בהפטרה הזו של תשעה באב אסוף אסיפם, שהפשטות של הפסוקים כמו שנראה בעזרת השם מיד, נראה שהתוכחה היא קשה מאוד, ולכן בחרו אותה חכמי ישראל לקרוא אותה דווקא ביום תשעה באב. כי ביום תשעה באב אנחנו קוראים שתי הפטרות, הפטרה ראשונה בשחרית והפטרה שנייה במנחה והפטרה שלישית אחרי מנחה. כלומר, שתי הפטרות שיחד עם קריאת התורה, והפטרה השלישית שאנחנו קוראים אותה כל אחד לעצמו אחרי תפילת מנחה. וכאן בהפטרה הזו שאנחנו קוראים היום אסוף אסיפם, היא הפטרה קשה מאוד. הפטרה של תוכחה שירמיהו הנביא מגיע לעם ישראל ואומר לנו, רק הפשט של הכתובים זה כבר מפחיד. אסוף אסיפם נאום השם, כביכול חס ושלום הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, חס ושלום, אני אכלה אתכם, לא אשאיר מכם כלום. אין ענבים בגפן ואין תאנים בתאנה. והעלה נבל, כל הפירות הכי יפים, הענבים, התאנים, העלים של הפירות, הכל ייפול, הכל יחמוש. ואתן להם יעברום. ולמה כל זה? אומר רש"י. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, כל זה אני נותן לכם בעוון שאתם לא שמרתם את חוקי התורה, לא הלכתם בדרכי. יש המפחדים לעלות בהפטרה הזו, ולכן אמרו, הרבה נוהגים כך, הרבה מעדות בני ישראל, ככה נוהגים יוצאי צפון אפריקה, ברובם, ברוב ככל המקומות שראיתי, שהם נוהגים שזה שעלה בשחרית בתשעה באב להפטרה, הוא יעלה גם כן למנחה. ואצלהם מקפידים על זה ממש. זאת אומרת, זה שקנה את ההפטרה בשחרית, הוא קנה גם את ההפטרה במנחה. ולמה הוא קונה את ההפטרה בשחרית וגם יעלה במנחה? בגלל שההפטרה של שחרית זה תוכחה. אבל ההפטרה של מנחה, אנחנו קוראים שוב הישראל, עד השם אלוהיך, כי חשלת בעווניך, כבר נולד משיח, כך כתוב בירושלמי, במסכת ברכות, בדף י' ז', דומה לזה כתוב בפסיקתא ברבתי, בסוף פסקה כ"ט, זאת אומרת, כבר אז מתחילים תללי נחמה, קמים מהארץ, ולכן הרבה ממנהגי ישראל נהגו שמי שעלה מפטיר בבוקר, הוא עולה גם כן על המפטיר במנהה. אבל זה לא חובה. גם אם אדם התפלל במקום אחד בשחרית ועלה שם ההפטרה, יש לנו סיום טוב. מה הסיום? ברכות ההפטרה. וכדאי מי שיכול לעלות להפטרה ביום תשעה באב, אדרבה, בכל צום, ככה הוא מרוויח מהברכות. ולכן ההפטרה הזו יש לה חשיבות גדולה מאוד, הפטרה עם תוכחה, ששם אנחנו מסופר לנו על צרות עם ישראל בעת החורבן,
על הפורענויות חס ושלום שהקדוש ברוך הוא רוצה להביא על שונאי ישראל, וכל זה למה? מחמת שלא נתנו ליבם לחזור בתשובה. כי הזוהר הקדוש כותב בפרשת תרומה בדף קופלמד עמוד ב' קופלמד א' עמוד א', ודומה לזה גם בזוהר הקדוש בפרשת ויקרא בדף חף ב' עמוד א', וכך למדנו באותה דרשה במסכת בירושלמי, מסכת תענית פרק א' הלכה א', על הפסוק אם תבעיון בעיו, אומר הזוהר הקדוש שכל גאולת ישראל תלויה בתשובה. אומר הזוהר הקדוש פרשת שמות דף י' ז' עמוד א', אומר הזוהר הקדוש שם שכל הגלות האחרונה צריכה להיות סך הכל באלף החמישי, בסוד הפסוק נתנני שוממה כל היום דווה, דווה זה אותיות הוד. על זה אמר הפסוק, על זה ידווה ליבנו, על אלה חשכו עינינו, על הר ציון ששמם שואלים מלכו בו, על זה היה דווה ליבנו. דווה זה אותיות הוד, זה כנגד החודש החמישי, כנגד שהוא מכוון בסוד השבטים, כל י' ב' החודשים מכוון כנגד י' ב' השבטים, חודש החמישי מכוון כנגד הבן החמישי של לאה, הוא יששכר, יששכר חמור גרם רובץ בין המשפטיים. לכן כותב הגאון רבי יוסף חיים, שכשאנחנו יודעים שהחודש החמישי מכוון כנגד יששכר, אין לך נחמה גדולה יותר מזו. למה? כיוון שהגאולה הזאת תלויה בעסק התורה, כך כתוב בזוהר הקדוש, בזוהר חדש, בפרשת בראשית, בדף י"ב והלאה. וכך למדנו גם בגמרא במסכת בבא בתרא, בדף ח' עמוד א', גם כי יתנם בגויים, הקבצה, מה זה כי יתנם בגויים? אומרת הגמרא, יתנם מלשון משניות, הגלויות מתכנסות בזכות לימוד המשנה, בזכות לימוד התורה הקדושה. ולכן, החודש הזה שהוא מכוון כנגד יששכר, תראו, עיקר התוקף של החודש הזה מבואר בזוהר הקדוש בכמה מקומות. הזוהר הקדוש כותב שתמוז ואב לקחו אותם מי? עשיו לקח אותם. כך הזוהר כותב בכמה מקומות, מהם בזוהר בפרשת יתרו, גם כן כותב כך בדף ע"ח עמוד ב', הרבה מקומות הזוהר מביא את זה, בשש מקומות. זאת אומרת, אם ניקח עכשיו, הזוהר הקדוש כותב שכל חודש אב לא, אלא עיקר התוקף של האבלות תשעה ימים, כך לשון הזוהר הקדוש. אם ניקח עכשיו 24 שעות כפול 9, שזה תשעת הימים, כמה שעות יצא לך? בדיוק ראיו כמניין גבורה. אומר הגאון רבי יוסף חיים, תוריד משם את הארבע שעות האחרונות של יום תשעה באב, שבהם כבר נולד משיח, יש לנו ריב. תהפוך את האותיות, ידוע שריב זה קליפת שכחה, כך כותב רב שמשון מאסטרפוליה, השם ייקום דמו. תהפוך את זה, יצא לך אותיות רבי. נמצא שכל הגאולה הזאת תלויה בבחינת רבי, בעניין של לימוד התורה הקדושה, בזכות לומדי התורה, בזכות חכמי ישראל, בזכות עוסקי התורה. ולכן מבני יששכר יודעי בינה לעתים שזה עם ישראל. וזה התוכן של ההפטרה שלנו שאנחנו קוראים עכשיו, שכתוב פה הסוף אסיפם. מה זה הסוף אסיפם? הפשטות של הכתובים, כמו שאמרנו, שזה הקדוש ברוך הוא אומר אכלה אתכם. אבל המדרש אומר, במדרש תנחום התזריע תת, אומר המדרש, טובה עשה הקדוש ברוך הוא עם ישראל. כי הנביא אומר בספר יחזקאל שהגלות הייתה צריכה להיות בדיוק בעשרה בטבת. ולא סתם החתם סופר כותב בדרשותיו, שכל שנה ביום עשרה בטבת יש בית דין למעלה בשמיים, האם ישבו עם ישראל על הארץ ויאמרו קינות? האם נצטרך לעשות מספד, קינה, ולחבות את הנרות, כמו שאומר הזוהר הקדוש בפרשת עקב בדף רשעין ב'? אומר החתם סופר בעשרה בטבת זה נקבע. מה הראיה שלו? אני מביא לכם ראיה מהמדרש. מדרש כותב, טובה עשה הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. היו צריכים לגלות מתי בעשרה בטבת. אמר הקדוש ברוך הוא, עשרה בטבת זה תוקף הצינה? זה הזמן של הקור? לא סתם כתוב, תלקח אסתר אל בית המלך, באיזה חודש? חודש טבת. למה? בזמן של קור, אז בשביל שתהיה חביבה עליו. אומר המדרש בתנחומה, אמר הקדוש ברוך הוא, אם הליך אתכם בצינה, תמותו בדרך. הרי מה המדרש כותב? שלא עליכם לקח שמה הרשע הזה נבוכדנצר, לקח את מלכי בית יהודה, מלכי ישראל, הפשיט אותם ללא בגדיהם כיום יוולדם, ולקח אותם ועשה בהם שפטים, וביזה אותם, וכשראה אותם כך באונייה, אמר, ככה הללו הולכים? מיד תשימו עליהם, אומר הפסיקתא, שם עליהם שמה של שלאות של ברזל, והיו צריכים
להרים סלים כבדים של מלט, סלעים גדולים, לקח אותם ואמר להם, עד שהצוואר שלהם יכפף. מה זה אמר? עד צווארנו נרדפנו, יגענו ולא נחלנו. ונבוזרדן, המדרש כותב שנבוזרדן רצה לשים קץ לחייו, כך מספר מדרש רבה באיכה, בפתיחה בלמד, כותב שנבוזרדן רצה ללכת, בא אליו הקדוש ברוך הוא בחלום ואמר לו, נבוזרדן, אתה לא יודע שהגיע העת להחריט את ביתי, מכיוון שעם ישראל הולכים בדרכי? אמר לו, מה ראיה? אמר לו, לך תמדוד את החומה של ירושלים. הלך מדד את החומה, וראה שהיא כך וכך מספר אמות יש לה. הגיע למחרת, מדד אותה, ראה ירדה שני תפחים. הגיע ביום השני, שתי תפחים. ביום השלישי, שתי תפחים. ביום הרביעי, שתי תפחים. כל יום ירד ככה פלאים. למה שתי תפחים? למה לא שמונה? אתם יודעים שבכל תפח יש לנו חמש אצבעות, נכון? כתוב בשלע הקדוש שהחמישה, עשרה אצבעות שיש לנו, עשר אצבעות מכוונות כנגד עשרת הדיברות. איך אנחנו מונים את עשרת הדיברות, אתם יודעים? מזרת ימין עד זרת שמאל. זאת אומרת, אם אנחנו מחשבנים את זה בצורה שלי, כמו שאני שם את הידיים כרגע, אז יוצא, אנוכי, לא יהיה לך, לא תישא, זכור, כבד. ואז יש לך אחר כך, לא תגנוב, לא תנאף, לא תגנוב, לא תתאווה ולא תחמוד, נכון? לא תענה הרבה אחת, שקר ולא תחמוד. לא תחמוד זה גם לא תתאווה. זאת אומרת, יש לנו כאן עשר אצבעות. נמצא שאנוכי השם אלוהיך כנגד מה מכוון? קודם כל, עשרת הדיברות זה שני תפחים, נכון? אומר הגאון רבי יוסף חיים, הרי כתוב במדרש, שלמה הקדוש ברוך הוא הביא את המכה הזו לעם ישראל החורבן, מלמד שעברו ישראל על כל עשרת הדיברות. אומר רבי יוסף חיים, לכן כל יומה ירד שתי תפחים. למה? כי עברו על עשרת הדיברות. ורסג כותב, רב סעדיה גאון אומר, שכל תרי"ג מצוות כלולות איפה? בתוך עשרת הדיברות. לכן יש לנו בעשרת הדיברות של פרשת יתרו, כתוב בבעל הטורים, כתר אותיות כנגד כתר תרי"ג מצוות מדאורייתא ועוד שבע מדרבנן כידוע. לכן היה יורד כל יום שני תפחים. לפי זה אגב, במאמר מוסגר, אגיד לכם וורט שלי, לא קשור לשיעור כרגע, אבל חידוש יפה שקשור לזה, אתם יודעים שהמוהל לוקח את היין ושם בתינוק בפה שלו, אומר לו, והמלאך בדמי חיי, בדמי חיי. יש כמה שיטות איך עושים, באיזה אצבע שמים לו את היין. היום כבר יש כאלה לוקחים מזרק, ויש כאלה לוקחים כפית מכסף, אבל תדעו לכם שבסידור הרשש כתוב, שלשים את זה בזרת. למה זה דווקא בזרת? אז אני פעם אמרתי, כיוון שהזרת מכוון כנגד אנוכי השם אלוהיך. אז אומרים לתינוק, תזכור כל ימי חייך. הרי יין כתוב ביומיים וו, הגמרא אומרת, ובסנדרין גם עין, הגמרא מבוריות עוד ג' חמרה ורחנה פקחין. היין הוא בסוד הזיכרון, בסוד הפסוק, נזכיר הדודך מיין זכרו כי אין לבנון. תוספות במסכת נזיר דף דלת עמוד א'. זאת אומרת, היין הוא בסוד הזיכרון, לכן לוקחים את היין ומזכירים לו לתינוק, אומרים לו, תזכור את הדיברה הזאת של אנוכי השם אלוהיך. זה במאמר מוסגר. אז המדרש כותב ששם כתוב על נבוזרדן, שראה את זה, וכיוון שירד פלאים, מיד התחיל לעשות את המלחמה, וככה יכל להיכנס לתוך ירושלים. אז אומר המדרש, טובה עשה הקדוש ברוך הוא עם עם ישראל, שלא הגלה אותם בחודש טבת, בחודש הצינה. אלא לקח אותם לגלות דווקא בימות הקיץ. אז אפילו שמתו בדרך, נפלו, הצטערו, וירמיהו הנביא כתוב בזוהר הקדוש, בזוהר חדש, באיכה בדף קוף י' ג', כך כתוב גם בפסיקתא, אומר שהיה ירמיהו הולך ולוקח את האצבעות של עם ישראל, מנשק אותם, אוסף אותם אחד אחרי השני, רש"י מביא באיכה. רוני, תביא לי חומש דברים, בבקשה. רש"י כותב באיכה פרק ד' בפסוק הראשון, שם כתוב, כשאמר את הפרק הזה, על מי קונן אותו ירמיהו הנביא? על יאשיהו, נכון? והגמרא מספרת כל מה שהיה שם, אז הפסוק אומר שם, איכה, נכון? איכה יועם זהב, ישנה הכתם הטוב,
תשתפך נאבני קודש בראש כל חוסות. אז רשי מביא את המדרש שכשכונן הקינה הזאת ירמיהו הנביא, על מי הוא כונן אותה? על יאשיהו. מלמד שכל חץ שהיו נותנים בליבו של יאשיהו היה נופל רביעית של דם ממנו עד שהוא מת. אומר המדרש, מיד היה לוקח ירמיהו, אוסף את אותה רביעית דם של יאשיהו וקובר אותה בקבורה, וראה אותו מתחיל לפטפט, מתחיל לדבר, אמר, מי יודע מה הוא אומר עכשיו? מיד אותו את אוזנו, ניתה את אוזנו ירמיהו הנביא לאוזן של יאשיהו, אמר, מה עכשיו הוא אומר? כי בשעת מיתת האדם מגיע היצר הרע ורוצה להעביר אותו על דעת קונו. לכן אומרים עם המת שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, עושים איתו וידוי, מקבלים עליו על מלכות שמיים. אומר, עמיד אומרת הגמרא, מיד שמע אותו שאומר, השם הצדיק, כיפיר ומריתי. תראה מה זה, איך הצדיק עליו את הדין. מיד פתח הרמיהו ואמר, הוא משיח השם נלכד בשחיתותם אשר אמרנו בצילו נחיה. איזה נבואה זאת, איזה דברים פלאים היה כאן. וגם בתוך התוכחה הזו של הסוף הספר אנחנו רואים את המתיקות של הקדוש ברוך הוא, את הנהת שבתוך הגלות. תראה, אתה יושב בתוך בית הכנסת, אתה יושב בתוך מדרש, אפילו אילן מוזג לך שם סודה, השתבח שמו. עם ישראל היה בתוך הגלות, יכלנו איפה להיות? אם היינו חס ושלום יוצאים בחודש טבת, שזה הזמן היה מתאים לגלות, חס ושלום כולם היו מתים בדרך. מה עשה הקדוש ברוך הוא? המתין עם עם ישראל, המתין עם הגלות הזאת עד חודש אב. למה? בשביל אהבתו הגדולה אלינו. אומר רבי אליהו הכהן מאיזמיר, הגמרא אומר בספרו חוט של חסד, אומרת הגמרא בסנהדרין דף צדיחי עמוד ב', אין בן דוד בא אלא או בדור שכולו זכאי או בדור שכולו חייב. אתם יודעים, היה הגאון הקדוש רבי חיים מפירטבורג, בן רבי בצלאל, אחיו של המהר"ל מפראג. הוא היה, עליו השלום, היה חברותה של הרמ"א רבי משה איסרליש, לפני כ-500 שנה היה עליו השלום, והוא היה חברותה עם הרמ"א, והרמ"א כבר בגיל צעיר נהיה רב עיר קרקוב, עיר גדולה לאלוהים. שם קבור הגאון הקבלה עליו השלום רבנו נתן שפירא, בעל המגלה עמוקות. שם קבור הגאון הבית חדש, רבה של העיר, רבי יואל סירקיש. שם קבור הגאון התז, רבנו דוד הלוי, בעל הטורי זהב. גדולי העולם שם נמצאים. והוא עליו השלום, היום נקראת העיר קרקה, בזמנו הייתה נקראת קרקוב. והוא עליו השלום, הרבנו חיים מפירטבורג, שם היה יושב עם הרמ"א, רבי משה איסרליש, כל יום לומד איתו תורה. והנה לימים, רבי משה איסרליש אומר לו, תשמע, אולי יש לך שידוך, אני יוצא מן העיר, אני אחפש לך אולי איזה בחורה נאה וחסודה, צנועה ויעלתכן. אמר לו, אני אשמח מאוד. כל פעם כשהיה הרב יוצא מן העיר, רבי משה איסרליש הרמ"א, היה עליו השלום רבנו חיים מפירטבורג, הוא היה הרב של העיר. הוא היה ממלא מקום. יש ראש רב ראשי, יש לו ממלא מקום רב ראשי. כשהוא לא נמצא, הוא אחראי בטיפול כל ענייני העיר. והנה רבנו חיים הזה, כשיצא הרמ"א, יצא לאיזה חודש נסיעה. בדרך הרמ"א פגש שם איש עשיר מאוד, אציל הנפש, יש לו בת יעלת חן. אמר, אולי הבת הזאת תתאים לכבוד הרב, רבי חיים החברותא שלי. הוא שמר את זה בליבו, דיבר כבר נכבדות בו, אמר, אני אגיע לעיר ונטפל בעניין. לבינתיים, רבנו חיים היה איש קדוש ונורא, אחיו של המהר"ל מפראג. אמר, יש פה שדכן בעיר, תקראו לי אליו. קרא לשדכן של העיר, אמר לו, תשמע, שדכן ראשי תיבות, שקר דובר, כסף נוטל. כי שיבר דלתות נחושת, צריך לשבר הרבה דלתות. תעגל פה, תעגל שם, אז יצא השידוך. בקיצור, ככה לקח אותו, אמר לו, תשמע, אני רוצה אישה אליי, בשבילי. אבל יש לי כמה תנאים. התנאי הראשון, אף אחד בעולם אתה לא מספר לו מהשידוך הזה. עכשיו, כל העניין של השדכן, אני שידחתי לפלוני, תראה איזה הצלחה יש לי. אמר, אתה לא מספר לאף אחד. וגם תנאי שני,
ההוא שאני לוקח יהיה בעל בית שיש לו חצר, שבחצר יש לו דירה, יכול לתת לי מקום מגורים שאני אוכל לשבת ללמוד שמה תורה באין מפריע. אמר דבר שלישי, שגם האישה ואביה ואמא לא יגלו כלום, הכל יהיה, הכל על פי דעתי. אמר, אתה מוכן? אמר, אני אחפש. חיפש, חיפש, פשפש ומצא. מצא את האופה של העיר. האופה של העיר קראו לו רבי זליג. אמר, רבי זליג הזה, יש לו בת, אתה מוכן לשידוך עם רבי חיים? אמר לו, אני מוכן. אמר לו, בתנאי אחד, אתה נותן לו כל פרנסתו, יוכל לשבת ללמוד תורה ביישוב הדעת, באין מפריע, והשידוך הזה יהיה בשבילך, ולא תגלה. אמר לו, אני מוכן. חזר לרבי חיים מפירטבורג, אמר לו, בסדר, אני מוכן. אבל מתי השידוך, מתי יצא? אמר, ביום שאני אחליט, ביום שאני אגיד, ככה יהיה החתונה. אמר לו, בינתיים, בוא נפגוש את המיועדת. אסור לאדם שקדש את האישה, עד שיראנה, קידושין מ"א. יצאו ביחד, דיברו ביניהם, מה יופי, זאת המיועדת לי. לבנתיים חזר הרמה רבי משה ישרליש, בא לחברו רבי חיים, בא לבית הדין, אומר לו, תראה רבי חיים, מצאתי לך שידוך מארץ נעימה, אישה מיוחדת, אצילה, בעלת יחוסין, מה לא? כל הכלולות, עם כל המצוות הכלולות בה, לתקן את שורשה במקום עליון, רק תתחתן איתה. אמר לו, תראה, אני כרגע לא יכול להתחתן, אני התגעגעתי לאחי, הגאון הקדוש, המהר"ל מפראג, ואני כמו שנתיים כבר לא ראיתי אותו, הוא אחי הגדול, מקובל עצום, אני רוצה להשתעשע איתו בלימוד תורה, אהבתי גדולה אליו, כמה שהרמה מתחנן אליו, תשאר אצלי בעיר, מצאתי לך שידוך. אמר לו, אני לא יכול. אמר לו, טוב, אז בוא נמצא לך מישהו שילווה אותך לדרך. אמר, לא בסדר, תקרא לשדכן של העיר, אנחנו חברים, תביא אותו, ילווה אותי. אמר לו, בסדר. לקח אותו המלווה, ואיתו הולך הרמה, הולכים באמצע הדרך עד שהגיעו לאיזה פונדק. אמר לו רבי חיים, תראה כבוד רבי משה, כמה אתה הולך איתי בדרך, כבר דרך רחוקה, תחזור לעיר שלך, תודה רבה. בקיצור, נפלו אחד על השני, בכו בדמעות שליש, ויפול על צברי בנימין, חזר הרמה לעירו. והנה, הרב רבי חיים נשאר שם בלילה לפונדק, אמר לשדכן, בעזרת השם, מחר בלילה חתונה, תבעו עלי נסה. אז אנחנו חוזרים. תתחפש לעני, הוא הביא לו בגדים, בגדי סחבות, רבי חיים התחפש לעני מרוד, כולו לבוש בגדים, כמו שבוע שחל בו תשעה באב, יש כאלה לא מתקלחים בכלל, אתה לא יכול לעמוד לאדם, שם מרחם, רחמנא ליצלן. בקיצור, ככה היה כולו עם בגדי זיעה ובגדים לא נעימים, ככה, שלא יבוא לעיר, לא יכירו אותו. הגיעו בשעת לילה מאוחרת, הגיעו לבית, החליף את הבגדים, התרחץ לכבוד החתונה, הביאו 10 אנשים, חיבו את האורות, כמו שעשה לבן, חיבו את כל האורות, נר אחד, ועשו את החתונה בשעה טובה מוצלחת, אף אחד לא דיבר, לא כלום, לא שום דבר, וככה עברה החתונה. והנה, ככה היה במשך שנתיים. שנתיים ימים, רבי חיים מפירטבורג היה יושב בתוך העיר שם, בבית, בחצר של האופה, ויושב לומד תורה יומם ולילה. והנה, אחר כשנתיים ימים, והיא מקט שנתיים ימים, הוא פרח עולם. מה קרה? לא עליכם, פרצה מגפה בעיר. קורונה. שם מרחם. פרץ שם המגפה, השם ישמור, והתחילו לאנשים למות. עשה הרמה שאלת חלום, לא מודיעים לו כלום. קרא לשבעה טובי העיר, אמר להם, תראו, בטח יש פה בעיר הזו איזה אחד לא עליכם עושה מעשים אשר לא יעשו. תחפשו מי יש כזה דבר. חיפשו, חיפשו, חיפשו. אמרו, אין אף אחד, אבל כבוד הרב, יש לפני שנתיים אנחנו יודעים שהיה שמועה כזאת ככה מאחורי הפרגוד, שהאופה לקח איזה אדם אחד מושחת ולא עשו חתונה, לא כלום בתוך הבית בלילה. אבל ככה, מי היה תביא אותו? הביא להם הזיקים, הבדין, תופסים את רבי חיים מפירטבורג, תופסים לו את הרגליים, תופסים לו את הידיים, של שלאות של ברזל, מביאים אותו לשם. מביאים אותו לתוך העיר, לרב, איך שהרב רואה אותו, מזהה את הפנים שלו, רבי חיים, אתה מלאך אלוקים, חברי היקר, חברי הטוב, איך ככה אמרו עליך, אמר, מגיע, תורידו לו את השלשלאות, הורידו לו שלשלאות הברזל,
מיד הלביש אותו מהחלצות, הביא לו איזה כוס קפה מהביל, אמר לו, כבודו יישב. אמר לו, למה ככה אתה נמצא שם בנו? אמר לו, אבקש ממך, אל תדבר יותר מדי, יש לי עניין גדול בבית הזה שם, הסקט ושמע, לא יכול לדבר מזה. אמר לו, בסדר. אמר, מה נעשה עם המגפה? אמר לו, זה כמה ימים מסתדר, אין לך מה לדאוג. בקיצור, עבר שבוע ימים, המגפה נעצרה באי קרקה. הרמה התגעגע לחברו רבי חיים. אמר, מה הוא עושה בלילה? לומד תורה. עם מי הוא לומד? אני אלך אליו. הגיע בלילה שם, שעת לילה מאוחרת, חצות הלילה, אקום להודות לך על משפטי צדקך, מגיע שם הרב, הרמה עומד מאחורי הדלת, רואה נר, וראשו אומר הלימוד. הוא אומר כך, וחברו אומר כך. אמר, מי נמצא שם? דופק בדלת. לא פותחים. אז רבי חיים מפירטבורג, עוד פעם, שומע הקולות, לא פותח. אמר לו הרמה, אני רב העיר, מצווה אותך לפתוח. פקודת מרדי התרה, אתה צריך לפתוח. פתח לו את הדלת, אמר, מה? אומר לו, מה אתה עושה פה? אמר, אני לומד. אמר לו, עם מי אתה לומד? אמר לו, אין פה אף אחד. אמר לו, מה אין פה אף אחד? אני שמעתי קולות שתיים, אמר לו, מחילה. אני מתנצל, אבל כיוון שכבודו גוזר עליי, אני חייב לקיים. מרא דעתך, אני לומד כאן כל לילה עם אליהו הנביא זכור לטוב. אמר לו הרמה, ומה חטאתי ומה פשעתי שאני לא זוכה ללמוד תורה עם אליהו הנביא, למה רק אתה? האגדה מספרת שאמר לו רבי חיים מפירטבורג, כיוון שאתה איש מפורסם ויש לך מלבוש של רבנות, אתה לא יכול, גם שאתה גדול בתורה, אתה לא יכול לזכות שאליהו הנביא יבוא אליך. אבל אני שלומד בצנאה, איך כתוב בירושלמי בברכות שם, בדף למדזיין, הירושלמי כותב, אמר שם הגמרא אמר בי יוחנן, הלומד בצנאה, לא במהרה משכח, הרמב״ם מביא את זה, פרק ג' מלכות תלמוד תורה, אמר לו אליהו הנביא מגיע אליו, איך? למה יצא? לא, לא יצא עליו שם רע, אמרו, יצא שם רע בעיר, הרמה היה מגפה, אז הרמה אמר, בטח, יש איזה מישהו שעושה עוון וזה בגללו. אז אמרו, אולי זה אותו ההוא שנמצא שם בחצר שאנחנו לא יודעים מי הוא. אז זה ככה המסופר. אז הוא עליו השלום, למה סיפרתי לכם את זה? זה יצא בתפלט, לא נורא, הרווחתם סיפור. אז זה, הוא כתב ספר, נקרא ספר החיים. ושם יש לו חלק שנקרא גאולה וישועה, והוא שואל, על הגמרא שם בסנדרין צדיחת עמוד ב' אין בן דוד בא אלא או בדור שכולו חייב ודור שכולו זכאי. אז הוא אומר, למה הגמרא אמרה בדור שכולו חייב ולא אמרה בדור שכולו רשעים? אומר הרב עליו השלום רבנו חיים מפירטבורג, לך תדע אם זה לא חידוש שאמר לו אליהו הנביא. אומר לו, אומר הרב שם בפרק זן, אומר דור שכולו זכאי, זה אנחנו מבינים. דור שכולו חייב, לא הכוונה שהם רשעים, אלא שחטאו כי יצר הרע בה והכשיל אותם, ומודים ואומרים ריבונו של עולם, חטאנו, אבינו, פשענו. לא שהם באים בכוונה ומורדים בקדוש ברוך הוא. לפי זה נותן בכלל הבנה חדשה בלימוד הזה. אבל הפשט של הגמרא לא כך. הפשט של הגמרא בדור שכולו זכאי או בדור שכולו חייב, כפשוטו משמע, שאפילו שכל עם ישראל יהיו חייבים, בכל זאת הקדוש ברוך הוא יבוא ויפדה אותם מן הגלות. אומר רבי אליהו הכהן איתמרי, אומר זה הפסוק פה רומז. אסוף אסיפם, מה הכוונה? אסוף אסיפם כשהקדוש ברוך הוא יקבוץ ויאסוף את כל עם ישראל מהגלות. אומר הפסוק, אין ענבים בגפן ואין תאנים בתאנה. מה הכוונה? שאין צדיקים בעם ישראל, זה הפירות של עם ישראל. הצדיקים אין אותם, זה דור שכולו חייב. כי יהיה ניסיון גדול בזמן ביאת משיח, שכשיהיו חס ושלום צרות לא יבוא ולא יהיה. תראו מה כותב שם בהגדת משיח, באוצר המדרשים מביא, שכשמשיח צדקנו יבוא, יש כמה גרסאות איך יהיה בדיוק. אבל במדרש באוצר המדרשים כתוב שם, על בהגדת משיח כותב על הפסוק, ומחץ פעתי מואב, אמר רב הונא, אמר רבי לוי, מלמד שיהיו ישראל כולם, ירושלים יהיה קשה להיכנס בה, מצור גדול יהיה עליה. אז כל רוב ככל עם ישראל יהיו מקובצים בגליל. יש דומה לזה גם בזוהר סוף ויקהל כותב ככה. וכשהעם ישראל יהיו שם מקובצים בגליל,
מי יבוא שם? משיח בן יוסף יבוא מארץ הגליל. לכן אתה שר, אל גליל, אל גליל, אל גליל, אשרייך ארץ הגליל. נכון? שם, מהגליל מי יבוא? מצפה, משם מיד יקום שם משיח בן יוסף, כי זה חלקו של יוסף. אומר המדרש, והם עולים משם, וכל עם ישראל עולים איתו לירושלים. והוא עולה, משיח בן יוסף, והוא בונה את בית המקדש, הוא מקריב קורבנות, ואש יורדת מהשמיים, והוא מוחץ את כל אומות העולם. וככה יושבים בירושלים כמה שנים? 40 שנה נשב פה בירושלים, בשלטון משיח בן יוסף, אחרי שמשיח בן יוסף בנה את בית המקדש. שומע את כל זה מי? גוג ומגוג שומע את כל זה. אומר, מה? יש כאן מלך בירושלים? והוא מקהיל קהילות ברבים ועורך מלחמות? ישר מגיע לירושלים, ואיך שתופס אותו? זה בסוד הפסוק, יתצבו מלכי ארץ ורוזנים נוסדו יחד, על אדוני ועל משיחו. אומר המדרש, תופסים את משיח והורגים אותו, באים ארבעה משפחות החשובות שבירושלים ועושים לו מספד גדול. אחר כך אומרים עם ישראל, משיח נלכד, אין לנו גואל. אומר המדרש, ואפילו צדיקים שבהם יש מהם שמתייאשים מן הגאולה, רק אלה שיהיו חזקים באמונה בקדוש ברוך הוא, יתפסו בחבל האמונה באותה שעה עם הקדוש ברוך הוא. אומר המדרש, מיד באותה שעה הם קובצים את כל שללה, וישראל מבקשים את אלוהם ואת דוד מלכם. מיד נגלה אליהם משיח בן דוד, והוא אומר להם, אני מלך המשיח שהייתם מחכים אליו. הוא אומר להם, בואו קחו כסף, בואו קחו זהב. המדרש כותב בפסיקתא, שאם יהיו שניים בגליל או בדרום רבים ביניהם, זה אומר חייב לפלוני כמה גרושים, הוא אומר, לא, אתה חייב לי, אתה גנבת ממני. הוא אומר לו, בוא נלך למלך המשיח, ידון אותנו בירושלים. כיוון שבאים לשערי ירושלים, אומר הפסיקתא, מיד כל ירושלים 12 קילומטר על 12 קילומטר משובצת ביהלומים. אומר לו חברו, זה שחייב לו, אומר לו, בוא תשמע, קח יהלום. אתה אומר, אני חייב לך, הנה, קח יהלום. תגיד, אני חייב לך יותר מזה? אמר לו, עכשיו אם אתה מביא לי את זה, אני חייב להחזיר לך עודף. אמר לו, לא נורא, קח את זה מלא מופת, תיקח מתנה ממני. השפע שעתיד הקדוש ברוך הוא להביא לעם ישראל, אי אפשר לתאר, אי אפשר להבין מה הולך להיות פה. ואז, כשמשיח מגיע, אחר כך יש בת קול ראשונה, בת קול שנייה, סדרה של בת קול, עד שמתקבצים כל הגלויות. אז אומר הרב, זה מה שכתוב פה בפסוק, הסוף אסיפם. אומר, אף על פי שאין ענבים בגפן, כלומר, אין צדיקים, אין תאנים בתאנה, השם ישמור, עם ישראל בבחינת דור שכולו חייב, בכל זאת מה אומר הפסוק? בכל זאת, ואתן להם יעברום, בכל זאת אני הולך ואני אקבץ אותם, ואני אאסוף אותם, ואני לא אשאיר אותם שם בגלות. כך אומר הרבי אליהו כהן מאזמיר. אחר כך הפסוק כותב, מי תנני במדבר, אני עובר לפרק אחר, יש פה עוד הרבה אני חשבתי להגיד, אבל בגלל אני רואה שהזמן לא נותן בידי בקושי, אז אני אספיק עוד איזה פסוק אחד מינימום. פסוק בפרק ת' פסוק א', מי תנני במדבר מלון אורחים ועזבה את עמי ואלך מאיתם, כי כולם מנאפים עצרת בוגדים. פשט הפסוק, מה הכוונה? פשט הפסוק שירמיהו הנביא אומר, מי תן והייתי עכשיו, איפה עכשיו בתוך המדבר, הרי איפה הוא הלך? ירמיהו, הלך אחרי עם ישראל, במדברות, בגלות. כתוב בתנת וליהו פרק למד, תנת וליהו רבה, פרק למד, כנבן שנבוכדנצר בא ואסף את עם ישראל ולקח אותם לגלות. כשהגיעו שם, בתוך הגלות, היו הולכים. היו שם מי? כל ישראל, החשובים שבעם, מכל יהודה ובנימין התקבצו בירושלים. למה אמרו? בוא נלך לערי מבצר. יש לנו פה ערי יהודה ובנימין, זה ערים פרוזות. בוא נלך לירושלים שהיא מוקפת חומה, ושם אני אהיה שם, אם יבוא עלינו, נבוא לנחם בו. אחר כך אמרו, זה לא יעזור לנו שאנחנו נשב בירושלים. כי כיוון שראינו שהקדוש ברוך הוא נתן
את עם ישראל בידו של האויב, לא יעזור איפה נהיה, בין אם נהיה בערי הפרזים, לבין אם נהיה בערי המבצר, לא יעזור לנו. על זה אמר הפסוק פה בהפטרה שלנו, על מה אנחנו יושבים, על מה אנחנו יושבים פה בערי הפרזות? האספו ונבוא אל ערי המבצר, ונדמה שם, בוא נהיה שם בשקט, נשתוק שמה, ואף אחד לא יעשה לנו כלום. אחרי זה אמרו, לא, לא יעזור לנו כלום. אתה יודע למה? כי השם אלוהינו אדימנו וישקנו מראש, מראש זה כאילו אס של נעש, עשבים מרים, מהמרים, כי חטאנו להשם. אז אם יבואו הם, אם יבוא האויב חס ושלום לחית את ישראל, כיוון שחטאנו, אז הוא ימשול בנו חס ושלום. אומר המדרש, כיוון שהגיעו עם ישראל לבבל, היו צמאים מרוב הדרך, לא נתנו להם לשתות. הלכו, שם יש נהר פרת, שתו מן המים, אומר המדרש בתנא דאליהו, מתו ישראל ממה ששתו ממי פרת, יותר ממה שהרגו בהם הכסדים. למה הרגו בהם מי פרת? אז בפסיקתא כתוב, וכך כתוב במדרש רבה איכה, אמר להם הקדוש ברוך הוא, אילו זכיתם כשהייתם בירושלים, הייתם שותים ממי השילוח. היית פעם במי השילוח, מוישה? היה תקופה, כל לילה הייתי הולך לטבול שם חצות לילה. יש שם מים זקים, מים קרירים, מים זקים. בזמנו, לא יודע מה עכשיו, לא הייתי שם תקופה מאוד מאוד ארוכה, אבל בזמנו היינו קופצים שם את הדלת בלילה, בחצות לילה, יורדים את המדרגות, טובלים שם, ברכים שהכל על המים, מים צחים, משם היו מביאים מי נסחים לבית המקדש. אמר מי אומר המדרש, אילו זכיתם הייתם שותים בירושלים ממי השילוח. אבל עכשיו שלא זכיתם, בעוונות הרבים עכשיו אתם שותים מים אחורים של מי פרת. אבל אנחנו יודעים שבגמרא לא כתוב כך. בגמרא כתוב במסרת ברכות נונטט עמוד ב', למה לנהר פרת קוראים נהר פרת? על שם שממיו פרים ורבים. גם במדרש בראשית כותב, ועל שמה בסוד ארבע נערות על הנהר פרת, שהמים שלו מים טובים. אז איך נתרץ את דברי המדרשים האלה? גם בזוהר הקדוש בתיקונים, בתיקוני זוהר, בדף נ"ה, בדף פחת עמוד ב' כותב, שלמה למה נהר פרת קוראים לו פרת? בסוד פריה ורבייה. אז למה המים האלה קוראים כך? זה מים טובים או מים רעים? אז אני חושב שאין סתירה בין דברי המדרשים. אני מתרץ תירוץ שהוא לא יעשה סתירה בין שניהם. מה התירוץ שאפשר לתרץ? אפשר לתרץ פשוט. הגמרא אומרת בגיטין, בדף עין, הגמרא אומרת שינוי וסת, תחילת חולי מעיים. גם הדבר המשקה הכי טוב לאדם, אם אתה לא רגיל בו, הוא יכול לעשות לך בלגן בתוך הבטן. עם ישראל היו רגילים למים מזוקקים של מי השילוח, אפילו שמי פרת הם מים טובים, למה קרה להם המדרש מים אחורים? כי הם לא היו רגילים לשתות בהם. וכך כותב בספר זיקוקין דנורה, על פי דברי הגמרא מסכת בבא בתרא בדף קוף ממבב. אבל זה טעם על דרך הפשט. חשבתי להסביר טעם על דרך הדרוש, על דרך המוסר. למה מים של פרת הרגו בעם ישראל יותר מאשר הרגו בהם הכסדיים? אלא הפסוק אומר בהמשך, על מה אבדה הארץ, על עוזבה מתורתי. אומר הזוהר הקדוש בפרשת וישב בדף קוף פה עמוד א', כך כתוב גם בזוהר הקדוש פרשת בשלח בדף נ"ח עמוד ב', דומה לזה יש גם בזוהר ואתחנן בדף רס"ח. אומר הזוהר הקדוש שכל גלות ישראל הייתה בעוון ביטול תורה, כך למדנו גם בירושלמי מסכת חגיגה פרק א' הלכה ז', ולכן ויתר הקדוש ברוך הוא על עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, אבל ביטול תורה הקדוש ברוך הוא לא ויתר בעוונות הרבים. על זה אמר הפסוק בשירת הים, אומר הזוהר הקדוש שמה בבשלח נ"ח, ימינך אדוני נעדרי בכוח, ימינך אדוני תרעץ אויב, אומר הזוהר הקדוש, ימינך השם, ימין השם רוממה, ימין השם עושה חיל, זה עסק התורה, בימינו אש דת למו, בימינו זו תורה, שתורה נקראת ימינו,
תורה ניתנה בימין, ברכות סמך בית עמוד א', אומר הזוהר הקדוש, שמנך השם תרעץ אויב, במה מבטלים את האויבים, בעשק התורה, סנהדרין צדיד ד' עמוד ב' למטה, חובל עולו של סנחריב מפני שבנו של חזקיהו, דומה לזה בגמרא במסכת מכות שמה, בדף י', גמרא אומרת שמה, בזכות מה יושבים שערי ירושלים? בזכות מה נוצחים במלחמה? בזכות אלה שיושבים ועוסקים בתי כנסיות ובתי מדרשות. וכך כותב הזוהר הקדוש שם בבשלח. על זה אומר הפסוק, הכל כל יעקב, הידיים ידי עשיו, בזמן שכל צפצופן של תינוקות של בית רבן, בתי כנסיות ובתי מדרשות, אז אין הידיים ידי עשיו. אז לכן אמרנו, תורה נמשלה למים כידוע, אוי כל צמא לכו למים. לכן דווקא הרגו בהם המים של נהר פרת יותר ממה שהרגו בהם הכסדים. למה? לרמוז, המים של נהר פרת עתידים להפרות ולרוות. אבל אתם במקום לפרות ולרוות בתורה, עזבתם את לימוד התורה, לכן כשאתם שותים מים שעתידים לכאורה להביא לכם ברכה, ויהפוך השם אלוהיך לך, השם ישמור את הברכה, הפך להם לכללה השם ישמור. אבל כשלומדים תורה, אז זוכים לקבל את הגאולה. וזה הזוהר הקדוש פה כותב סוד עצום על הפסוק הזה. מי תנני במדבר מלוא נורחים? מי זה המדבר? אז הפשט של הכתובים אמרנו, מי תנני במדבר, ירמיהו אמר לעם ישראל, אם ייתן עכשיו במקום ללכת אחריכם במדברות, תן לי איזה מלון בתוך המדבר, ללכת שמה להיסתר מתוך כל הגלות הקשה הזו. למה? אומר הפסוק, כי כולם מנאפים עצרת בוגדים. בגלל שהיה שם חטא עצום, על כן כי יגבהו בנות ציון. תראו שם, פסיקתא דרב כהנא כותב, דומה לזה יש גם בגמרא בשבת סמך בית עמוד בית, על הפסוקים שם בעמוס, פרק וב, על כן כי יגבהו בנות ציון. איזה כללה, איזה חטאים עם ישראל, לא נעים לקרוא מה שכתוב שם. איך שבנות ישראל היו באות ומכעיסות את הקדוש ברוך הוא, בא אליהם ירמיהו הנביא, אמר להם, אתם נורמליות? אתם נורמליות? אתם הולכות להילחם עם השם יתברך, לוקחים שמן הפרסמון וזורקים על בני ישראל, על בחורי ישראל, לגרות בהם יצר הרע. אמר לי פעם חנווני אחד, אמר, תראה, יש שניים שיודעים מה קורה בשכונה, רב השכונה והחנווני. אמר לי אותו חנווני היה אצלי בשיעור, יום יום היה בא אצלי, בצפון. אמר לי, תשמע, יש אישה אחת כל בוקר, 6:30 בבוקר, כבוד הרב, יש שקט ברחוב, 6:30 בבוקר, מי בא לקנות? אלה שהתפללו בנץ, כמה התפללו? יחידים! אומר בן אמש אישה אחת, הפאה שלה מתגלגלת מתחת למותן, ושופכת על עצמה, אני אומר לכם כלשונו, חצי בקבוק של בוסם, ואני נלחם כל יום עם עצמי לא להרהר בה, אשת איש. אומר המדרש בפסיקתא, באו בנות ישראל למי? לירמיהו. ירמיהו אמר להם, אתם נורמליות, מה אתם עושות? אמר, לא, כשיבואו אלה הרשעים להילחם בעם ישראל, בנו לא יגעו. למה? נבוא ונמציא אותנו עליהם. אומר הפסיקתא, פסיקתא דרב כהנא, כך היה, והנה הגיע דוכס אחד לירושלים, בא להילחם. מי יצא כנגדו בשערי ירושלים? אחת הבנות, בנות ציון. יצאו שם בצורה מזוויעה, בצורה של גירוי יצר הרע, מיד לקח אותה לכרכרה שלו והשם מרחם. אומר המדרש, ראה כך הקדוש ברוך הוא שאלה לא לומדות לקח. מה עשה? עשה להם צרעת חוץ מכבודכם בכל גופם. כמו ושתי, מלמד שפרח בצרעת, בגילי י' ב'. אומר המדרש, אבל אלה רשעים טמאים. גם אם האישה כולה צרעת, לא ממשיכים לעשות את החטאים. לא מעניין אותם שהם נראות איך שהם נראות. פעם אחת בא אליי מנהל סופר, דופק לי בדלת, בוכה בדמעות של איש. הוא אומר, אף אחד לא נמצא, בוא כנס, אני צריך אותך. הוא אומר לי, תראה כבוד הרב, אני את העבודה עוזב יותר, לא אעזוב. אבל איך נפל? השם ישמור, א' ב' ג'. איך יכול להיות? שעה ומשהו היה אצלי בוכה. על כן כי גבוהו בנו ציון. אומר, זאת לא יפה, לא כלום, לא... יצר הרע כשנכנס, אתה לא יכול לדעת מאיפה בא. בא מכל הכיוונים. אין אפוטרופוס. אז אומר מדרש, ראה ככה הקדוש ברוך הוא, אחרי שעשה בצרעת ולא הועיל, אמר, נעשה לזיבה.
תהיה זווה. גם זה לא עזר. אומר המדרש, פשט להם קינים בכל השערות, בכל הגוף, אז הייתה צריכה לגרד, פה צרעת, פה קינים, פה זה. אומר המדרש, וגם אלה הרשעים המשיכו לחטוא איתם. עד שעשה להם הקדוש ברוך הוא, שיהיו מעיינות של דם, יצא מהם, עד שהתמלאה כל החדר, כל הקרקרה איפה שהיו התמלא דם, אז עזבו אותם. כיוון שראו שלא יכולות להיות, יכולים זה, אומר המדרש, לקחו חרב, נעצו בבנות ציון, בנות ישראל, שמו אותם מתחת לקרקרה, עזבו אותם. ועל זה אמר הפסוק, על זה אנחנו מקוננים במגילת איכה, אנחנו אומרים שמה, סורו שם בפרק ד', פסוק תתבב, עוד צמח, סורו סורו תמה, קראו למו, אוכר את הפסוק הזה? הנה. סורו תמה, קראו למו, סורו סורו אל תיגע, נעצו גם נעו אמרו בגויים לא יוסיפו לגור. מה רש"י מפרש שמה? סורו מעלינו אתם הטמאים המלוכלכים בדם. אז הזוהר הקדוש כותב בי כי תסתקוף פחת שהם אומות העולם אומרים עלינו, על הגברים, שאנחנו חס ושלום כמו נידות, שלא נדבר על, על אנשים מה שהם אומרים. אבל המדרש כותב שהיו אומרים עליהם סורו סורו תמה קראו למו, היו אומרים על בנות ישראל תראו איך אתם שופעות, מה אתם רוצים מאיתנו? אז אומר הפסוק, אומר שמה, אומר הזוהר הקדוש, מתענני במדבר מלון אורחים. אומר הזוהר הקדוש בתיקונים, בתיקון וו, בדף חף א' עמוד א', מתענני במדבר מלון אורחים, ועזבה את עמי והלכה מאיתם, כי כולם מנאפים עצרת בוגדים. מתענני במדבר, המדבר זה קבורת רחל, שרחל אימנו קבורה על אם הדרך. ולמה יעקב אבינו קבר אותה שם? כותב הזוהר הקדוש בוישלח קוף עיני עמוד א', שכשעם ישראל חוזרים מהגלות, עוברים לרחל אימנו לקבר שלה, ובוכים שם על קברה בסוד הפסוק, בבכי יבואו ובתחנונים מובילם, כיוון שרחל אימנו בוכה על הקדוש ברוך הוא, מבכה על בניה מענה להינחם, מיתן עיני מקור מים, מיתן מקור מים ועיני מקור דמעה, בוכה על הקדוש ברוך הוא, על הגלות של עם ישראל, הקדוש ברוך הוא אומר לה, רחל רחל מנעי קולך מבכי, ועינייך בין דמעה, כי יש שכר לפעולתך. שוב, יש שכר, היא שכר, זה החודש החמישי, חודש אב, שבת היא שכר, בזכות עסק התורה. אומר הפסוק, אומר הזוהר הקדוש שם, וישלח קוף עיני, עומדים שם העם ישראל, בוכים על קברה של רחל אימנו. אומר הזוהר הקדוש שם בתיקונים, בתיקון וב, מיד באותה שעה מופיע האורחים, של רחל אימנו בתוך המדבר יש מלון. המלון זה קבורת רחל. האורחים זה שתי המשיחים, משיח בן יוסף, משיח בן דוד. באים באותה שעה ואומרים לעם ישראל, בכיתם, הגיע זמן גאולתכם. ואז עם ישראל יוצא מהגלות הקשה הזו. ונגאל באותה שעה, איזה שמחה גדולה יש לרחל אימנו. אי אפשר לתאר, אי אפשר לתאר. תראו שם בזוהר הקדוש מה שכותב על זה, מבהיל על הרעיון. ולמה דווקא ברחל אימנו? הפשט של הכתובי בגלל שהיא ויתרה. אבל אני חושב, לעניות דעתי, יש פה דבר פלא פלאות. כיוון שהיא בכתה עליהם. מי שבוכה על עם ישראל, גילוי השכינה נמצא במקומו. היא בכתה, גילוי השכינה, אומר הזוהר הקדוש, הראשון שיהיה בעולם, הרי עכשיו איפה השכינה נמצאת? בגלות. אתם יודעים מה הרמק כותב רבי משה קורדיבור עליו השלום אומר? מוטב גלות בית ראשון מגאולת בית שני. חוזר ואומר לכם. לא אני אומר לכם, רמק. ההשפעה האלוקית שהיה בעם ישראל בזמן של הגלות ב-70 שנה, יותר בבחינה מסוימת מאשר
בית מקדש שני שהיה בנוי. היה עדיף, דומה לזה שחתם סופר שכותב בדרשותיו, קדושת קרקע ארץ ישראל, כך כותב החתם סופר בדרשותיו לזין מנחם אב, יותר מהשמיים שבחוץ לארץ. הקדושה שיש בארץ ישראל בקרקע יותר גדולה מהקדושה שיש בשמיים בחוץ לארץ. אומר לך הזוהר הקדוש, לכן הגאולה איפה? גילוי השכינה דווקא פה, דווקא במקום שהיא ויתרה, במקום שהיא בכתה, במקום שהיא ביקשה לעם ישראל. ולכן אומר המדרש, בזה נסיים, אומר הזוהר הקדוש, אילן טרן משיחין משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. למה? שהשכינה הקדושה מתגעגעת למשיחים האלה, הם רוצה כבר להכלס אותם במלון שלו. אתה יודע שיש לך אורח חשוב, אתה אומר, מתי יבוא כבר האורח הזה לבית שלי? איך אומר שם המשורר הגדול, רבי ישראל נג'ר עליו השלום, סבעת נוד במדינות, הוא בנה את השיר שלו על הפסוק הזה, סבעת נוד במדינות ובמדבר מלון אורחים, חוץ למנוחות שעננות ומשכנות מבטחים. זאת אומרת, מתנני במדבר מלון אורחים, הציפייה של השכינה הקדושה להתגלות לעם ישראל. יזוהר בכתצה בדף רשפי א' כותב, אם היינו יודעים כמה חסד אנחנו פה, אנחנו הפשוטים פה בעולם הזה, יכולים לעשות לשכינה הקדושה על ידי עסק התורה והמצוות, בסוד, שערה כסותה ועונתה לא תגרע, שערה זה עסק התורה, כסותה זה התלית, עונתה זה קריאת שמה בעונתה של ערבית ושחרית. כך כותב הזוהר הקדוש, תראו, כי תצא רשפי א' ואתחנן רשמחי, תיקוני זוהר גם יש בזה גם כן כותב. זאת אומרת, כאשר אנחנו יש לנו יכולים לעשות פה בעולם הזה חסד עם השכינה, על ידי מה? על ידי המצוות והמעשים הטובים שאנחנו עושים. כשאנחנו עושים את זה, מתנני במדבר מלון אורחים. מתנני במדבר מלון אורחים, זה רומז על פרשת דרכים. בזוהר בתיקונים, בתיקון סמכתת, וגם בעוד כמה מקומות, הזוהר הקדוש דורש את זה, את הפסוק הזה בפירושים אחרים, וכבר החכם הגיע, ולכן אנחנו סיימנו בזה, שהשני שדייך, כי שני עופרים תאומי צבייה, גם שם כתוב בתרגום, כותב, טרן פריקיך דעתידין למפרק, משיח בר דוד ומשיח בר אפרים. למי הם יהיו דומים? שניהם יהיו דומים למשה ואהרון, ששניהם נמשלו לטרן אורזילין תיומת אביה, שניהם נמשלו לאיזה שני תרנגולות מפותמים, משובחים. למה זה שני שדייך כשני עופרים? אז אני אמרתי, רבי אברהם גלנטי כותב, חי השבה בדד העיר הבת יעם, בדד זה מלשון בית דד, הדדים זה סוד הענקה, זה סוד של ההשפעה, זה נתינה בלי קבלה. אבל רבי אברהם גלנטי כותב בפירוש שלו, כל בוכים קינת סתרים, אומר, בדד מלשון בית הבד. בבית הבד מוסקים את הזיתים, מי שמוסק את הזיתים, הוא חייב להתלכלך בשמן. אין מצב שהוא יישאר נקי. לא שייך, אין מציאות כזאת. אומר, חי השבה בדד העיר הבת יעם. העם ישראל אומר שירד בגלות והשכינה ירדה לשמה, אז השכינה ירדה פלאים עד כדי כך שמה שהסתלקה מאיתנו. כי בחורבן בית ראשון מה היה? גלות ישראל עיקרה. חורבן בית שני, גלות השכינה. לכן מה אומר הפסוק? אלוהים, אל דומי לך, אל תיתנו דומי לו. אומר הגאון רב שאול ברוך, אומר הקדוש, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, תראה מה עליך על גלות השכינה שירדה פלאים. אומר להם הקדוש ברוך הוא, אתם חושבים, אני אכפת לי ממני? אני אכפת לי מכם, אל תיתנו דומי לו. אנחנו ריבונו של עולם, אל תשתוק בשבילך. ריבונו שם, תראה את הצרה שלך, איך אנחנו השפלנו באפר. וזה מה שאומר המשורר רבי שלמה סלם, מחכמי לבנון, אומר, ישיר, סיים בזה. ים משנה, משנה. מכיר את זה? ים משנה, ים משנה, ים משנה.
עמך מבור גלות דלנה, דלנה. הן כל נשמע במרומי הערים, אמא רחל, מבקת תמרורים, זה שיר פלא. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, נזכה בקרוב. מיתנני במדבר, מלון אורחים, לראות בבניין בית מקדשנו, בתפארתנו, עם מלכנו בראשנו, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. בכבוד, כבוד ידידנו, מזכה הרבים, הגאון רבי יצחק בן פורת.